אני מוכן לקבל על עצמי את האחריות ליצירת הצבא העברי, אשר יגן על מושבות הוד מעלתו. אנוכי בן 10.5, אהיה לעת עתה רק קולונל. דודי עוניה בן 8, יהיה שר 100. אחותי ימימה ודודתי פנינה, תהיינה שרות 50. ושארית חבריי, יהיו שרי 10. אנחנו התחלנו כמובן בתמרונים, ויש לנו כבר דגל שאני מצרף בזה מתוך תמונתי בהיותי בן 4. דגל מחנה יהודה לצבא ישראל. הוד מעלתו ישמח גם לדעת כי דרגמתי לשם צבא זה כשיר לכת את הבית הראשון למרסייז הצרפתי. וכאשר עברנו ברחובות ירושלים אתמול והשיר הזה בפינו, התפלאו רוב העם ומצאו אותו ליפה מאוד, כאילו אנו שרים צרפתית באמת, קודמות שתי השפות. ובכן, להלן נשמע את המילים של המנון הצבא העברי שנכתב לפני כמעט 90 שנה בידי איתמר בן 10, ואפשר לזמזם את זה למנגינת ההמנון הצרפתי. הבה נקום בני האביה, יום הקבורה הנה כבר בא. נגדנו הערבייה, נס דמים תרים תצבע. אל זין אזרחים, סדרו הליגיונות, נלשון נלשון בשפת עברית, ולנו אזי ציון.